נוח ונוח. את יודעת שאת מדברת המון? יש לי הרבה מה להגיד. נוח ונוח ונוח ונוח. נוח ונוח ונוח ונוח. בואו נתחתן. אנחנו לא מכירים אחד את השני בכלל. אולי אם תכיר אותי לא תרצה להתחתן איתי. זהו, אתה הולך? אני הולך לשירותים. נוח ונוח, נוח ונוח. שמעת? תדליק את הרדיו. כולכם צמאים למידע, והמידע יגיע עוד מעט. הנה, תקשיבו. בשל התקפת טילים על ישראל, הפעלת ספירת... זה הטלפון. מיציאת בסדר? אבא, שמעת פיצוצים? שמעתי, כנסי לחדר האטום ושימי מסכה. שמת מסכה? כן, ביי. כל הקווים היו דפוסים. רק רציתי להגיד שכולם בסדר. גם אלונה ועמוס וגם אבא. צלצלת לאבא? מה את חושבת? טוב, אם את בסדר, אני מנתקת. אני הולכת לשמוע רדיו, ביי. החדר הזה אטום בכלל? יש לך מסקין טייפ? מסקין טייפ? למה? למה? איפה את חיה? ירו עלינו טילים. יש לך מסקין טייפ? יש לך מסכה? אז אנחנו ממתינים. מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים שהייתה אזעקה בארץ. אזעקת אמת ככל הנראה, וישנה הודעת דובר צה"ל לכולם. אנא צריך להישאר בבית ולחבוש את המסכות ולהישאר בחדר האטום ולעשות כל מה שלמדנו. אם זה היה גז כבר היינו מתים. החדר הזה לא אטום ואין לי סנטימטר של אנחנו עוברים עוד מעט קאט אל חדר החדשות בירושלים. אתה הולך להיכנס למיטה או לעמוד כמו אידיוט. אל האולפן הזה. כאן האולפן המשותף של כל ישראל. וגלי צה"ל פונים אל החדשות.